עכשיו אני אראה לכם. פה יש לי שלושת החצאים של האייפון. פה זה אפשר להשיג אסים. חזק, לא שומעים. פה אפשר לראות את הסמל ושתי החצאים. פה יש לי כמעט את כולם. פה חזר לי את הסמל ושתי החצאים. ויש לי את האס קראנצ'רולס, צ'יריוס. פה זה מכבי חיפה, יש לי את הסמל. יש לי תז, יש קדי מרק. זה הקטשופ. לי יש את הקפטנים. בני יהודה, וחסר את הסמל. פה כמעט סיימתי את כולם. בקפטנים אין לי אף אחד. במכבי נתניה יש לי את החצי רק. ויש לי פה תז של פה זה מכבי תל אביב, אין לי את הסמל ואין לי את החצאים. יש לי פה אס קייג'ו וקפטן של המכבי. פה זה מ"ס אשדוד, כמעט השלמתי אותה. פה בני בית"ר ירושלים, יש לי את הסמל ושתי החצאים. ויש לי פה את ספרינקי. ופה יש לי את החצי ואת המבן. פה יש לי אס קראנץ' של יורטמן. זה השוער. פה את הפועל חיפה, יש לי כמעט את כולם. פה כמעט אני משלים. והפועל באר שבע יש לי כמעט את כולם. הפועל רמת גן יש לי כמעט את כולם. פה אפשר לטוס למשחק. פה יש לי את נבחרת ישראל. ופה את הנבחרת הצעירה. מקסיקו 70. פה יש לי רק אותו, זה אריאלי. יש לי פה את יוסי מזרחי, ויקי פרץ ורוני רודנזל. זה עוד לא יצא. פה יש את השקופים, יש לי את דימריה, צ'אבי, מרסלו, פיקה ואינייסטה. ופה יש לי את רדמיאל פלקו, פרנק למפרד, לואיס אורזט, סיריוס אגוארו, וויין רוני. פה זה כ-HD ביי.